לעסוק הערב בספרה של דוקטור זיוה פלדמן, ספרות השואה גם לילדים, שהתזה שלו, שאני רוצה אותה מרתקת, היא שסופרים ומשוררים שקיימת חוויית שואה בביוגרפיה שלהם, יהדהדו את החוויה הזאת גם בכתיבתם הקלילה כביכול, בכתיבתם לילדים. הספר יצא ממש השנה בהוצאת אוניברסיטת אריאל, ויהיו לנו פה כמה אורחים שיעזרו לנו להיכנס לעובי הקורה של הספר הזה. הפרופסור יהודה פרידלנדר יהיה פה, פרופסור אור ציון ברטנה, החבר יונר מרוז קאס, ובסוף נשוחח גם עם המחברת עצמה, דוקטור זיוה פלדמן. בין לבין נשמע קטעים מוזיקליים בהרכב, בביצוע הרכב הקליזמר של טריו אפלב, שכולל את הנגנים עמית אריאלי, שינגן על הקלרינט, עידן טולדנו, שינגן על הגיטרה, ורחלי גלאי, שתנגן בצ'לו, ובואו נפתח עם קטע אחד מהם, בבקשה, טריו אפלב. Thank you.
עכשיו נפנה ללא כל שיות לאורחנו הראשון, הפרופסור יהודה פרידלנדר. הפרופסור פרידלנדר הוא פרופסור אמריטוס במחלקה לספרות עם ישראל, במחלקה לספרות משווה באוניברסיטת בר אילן. תחומי המחקר המרכזיים שלו הם סאטירה, הסאטירה והפולמוס בספרות העברית. פרופסור פרידלנדר, בבקשה. כבוד המחברת, דוקטור זיוה פלדמן, שלכבודה ולכבוד ספרה, אנחנו מתכנסים הערב, כמו שהיה נוהג לומר פרופסור דב סדן, זיכרונו לברכה, כבוד החיבור וכבוד מחברת החיבור. כמו שאורי זיגרינברג היה לדבר על ידיד השר והשיר, כבוד המנחה, האכסניה בית לוי, חשובה לנו, כמו שאומרים ביידיש, חושב ואורחים. למען האמת, אני חייב בגילוי הנאות לומר שדוקטור זיוה פלדמן ואני גדלנו באותה שכונה. וזה נודע לנו רק מאוחר יותר. והדברים, כמה שיהיו אובייקטיביים, כאשר הם שלא להיות גם במידה מסוימת סובייקטיביים. המחברת שעוסקת בחקר ספרות הילדים ובכתיבה לילדים למעלה משנות דור. התוודעתי למחקרה מאז אישור עבודת ה-MA שלה על הנושא הומור ואירוניה, שתי רמות עיצוב אסתטיות לספרות הילדים, תשנ"ו, 1986. המונח שתי רמות עיצוב הוא מונח מרכזי במחקריה של זיוה פלדמן, גם בספר הנוכחי שלכבודו ולכבודה אנו התכנסנו ערב. כותרת הספר מבליטה פרדוקס, ספרות השואה גם לילדים, היינו לרבות הילדים. הבה נבהיר לעצמנו את ההבחנה הידועה בין ספרות המיועדת לילדים לבין ספרות המעצבת את עולמו של הילד. לספיח של ביאליק, לדוגמה, הילד במרכז, אולם ספיח איננו בגדר ספרות לילדים. כשסופר או משורר מבוגר כותב על ילדותו או למען ילדים, נוצרות רמות עיצוב אחדות, גם אסתטית וגם מעבר לאסתטיקה, כדברי זיוה פלדמן בעבודת ה-MA שלה, אני מצטט מתוך העמוד 32. מבוגר הפונה אל יצירה שגם ילד הנמען שלה יבין אותה ברמה שונה, הן מבחינה אמוציונלית קוגניטיבית והן מבחינה אסתטית. מכאן נעבור לבעיה חמורה נוספת. האם תיתכן עמדה אסתטית כלפי השואה? כולנו זוכרים את אמירתו הנודעת של תיאודור אדורנו, נח אושוויץ, ein Gedicht zu schreiben ist barbarisch. לאחר אושוויץ, כתיבת שיר היא מעשה ברברי. אם קשה מאוד לכתוב שיר על השואה, שיר לילדים על השואה, על אחת כמה וכמה. מול אתגרים קשים אלו, ניצבת המחברת בספרה, מתמודדת וגם יכלה לו, עם מדגם מייצג של ארבעה יוצרים בספרות ובשירה, מתמודדת ומצליחה, ולשם הקיצור נדגים בשירת דן פגיס. הדברים אמורים גם לגבי האחרים המעוצבים בספר. רק אקדים הקדמה, שבכל פעם שאני ניגש בדחיל ורחימו לנושא השואה, עובר בי רטט של גורל שאיש מאיתנו לא יכול להסביר אותו. אני יליד הארץ, אני יליד תל אביב. ובפעם הראשונה התוודעתי למה שקרה כשהוריי לקחו אותי לשגרירות הפולנית מול בית כנסת הגדול בתל אביב ב-1945-6 לראות את התמונות הראשונות שפורסמו. כעבור שנים פגשתי במקום עבודתי באוניברסיטת בר אילן את ידידי היקר פרופסור יהושע קניאל, בן גילי, נולדנו באותו חודש, אבל הוא נולד בלובלין. ואני נולדתי בתל אביב.
אמרתי לו, יהושע יקירי, מי קבע שבשעה שאתה היית תחת איסור חמור לבכות בבוקר, שמה יגלו את מקום המחבור, אני בכיתי חופשי חופשי בתל אביב על כך שלא קונים לגלידה. אז כשניגשים לשירת השואה, נזכור מה שמוטל עלינו ואת חובתנו. ולכן אני פונה לדן פגיס, 1930-1986, מבחירי חוקריה של שירת ימי הביניים ומבחירי משוררינו בדורנו, וכמי שאמון כחוקר וכמשורר, ואני מבין את הקרבה התרבותית רוחנית לספרה ולפועלה של זיוה פלדמן כמי שכותבת וכמי שחוקרת, ומי שאמון על מחקר קפדני ומי שחוקר וניחן במשמעת עצמית, אינו מתכחש לתכונה זו בשירתו, השקטה כביכול מחוץ והגועשת מבפנים. דן פגיס כאומן וכחוקר מתמודד ולא בלי איסורים עם המתח בין הרובד החיצוני הרגוע ביצירתו לבין תאומות הזוועה. ילדותו, כפי שהיטיבה זיוה פלדמן לתאר ולנתח, היא התהום, הסערה שבכתיבתו לילדים ולמבוגרים. היא סווה אותה בגלי אלגוריה ומשחק. זיוה מסתמכת על עדותה, על עדה פגיס, אלמנתו של דן, שהעירה כי דן פגיס השקיע תמיד את כל כוחותיו בהסתרה ובהדחקה, וחיפש להיות מישהו אחר, כפיל של עצמו, שמוצאו אינו ברור ועברו מאורפל. זיוה מרבה לתאר את ההתחפשות בשירי דן פגיס, ומדגימה ביצירה הביצה שהתחפשה. התחפשות היא אופיינית ליצירה למבוגרים, לא לילדים. למבוגרים שר פגיס, אני מצטט מתוך אחד משיריו, 12 פנים של איזמרק, מתוך הגלגול עמוד 44. ובכן אני מעמיד פנים, 12 פנים שקופים לכאורה. זיוה, בניתוח הביצה שהתחפשה, אומרת, ביצירה לילדים נופלות ההגנות והמסכות. עולמו של היוצר מואר ביתר שאת, והזיכרון האוטוביוגרפי בא לידי ביטוי. ביצירה, הביצה שהתחפשה, ישנם שני מוטיבים מרכזיים, התבוננות במראה והתחפשות. שוב אנחנו רואים את שתי רמות העיצוב. עד כאן סוף ציטוט מתוך דברי זיוה בספרה עמודים 90-91. המייחד את שירת דן פגיס לדעת זיוה הוא שאין בה אופטימיות. ואני מדגיש את זה כיוון ששירה ואין בה אופטימיות, כיצד היא יכולה להיות שירה לילדים? זיוה כותבת על כך שהשירה גם לילדים. בו זמנית אומן, משורר או סופר, כותב גם לבוגרים וגם לילדים. בשירת פגיס שאין בה אופטימיות, כיצד בכל זאת נוצר אותו גשר בין היצירה לבין הקהל הנמענים, הילדים? שירתו טבועה בחותם השתיקה העמוקה, והאוקסימורון, השתיקה היוצרת, חודרת בשתיקתה גם לעולמם של ילדים, המעדיפים את הכנות שבשתיקה על המלל המתחפש. בכוח השתיקה, וכאן האוקסימורון הזה, בכוח השתיקה חודרת השירה על השואה של דן פגיס לילדים כנמענים, ולא רק לבוגרים. ספרה זה של זיוה פלדמן חושף על השיטין את עולמם של סופרים שבשתיקתם היוצרת חדרו עמוק עמוק לליבם של קוראים, ילדים כמבוגרים, ועל כך המחברת ראויה לשבחי הקוראים, ואתם קהל ידידי השיר והשר, כביטויו הידוע של אוצר גרינברג, מוזמנים לקרוא בו בעיון. כאמור, דן פגיס דוגמה אחת מתוך השאר, כדי לא לגזול את זמנם של האחרים, כי ראשון צריך להחמיר בטרחא דציבורא. אני מסיים בזה, ומאחל לזיוה פלדמן שמחקר זה כחוליה נוספת בשרשרת עבודותיה יוביל גם למחקרים נוספים מעבר לאותם סופרים שזכו להיכלל ולהתעבד.
להיות מוצרים בספרה. איימון דן פגיס, אהרון אפלפלד, אורי אורלב ואבא קולנר. הספר הזה מהווה נדבך חשוב וחשוב ביותר לכל מי שרוצה לראות את שתי רמות הייצור וכיצד אותם האומנים יודעים לפנות אל קהל שכל אחד מאיתנו היה פעם והכיר פעם את עולמם של הילדים. תודה. תודה רבה לפרופ' פרידלנדר על הדברים היפים האלה. אני רוצה להזמין לבמה עכשיו את ידידי, פרופ' אורציון ברטנה. אורציון ברטנה הוא משורר, פרוזאיקון, מסאי וחוקר ספרות. הוא הקים את המרכז ללימודי מורשת ישראל באוניברסיטת אריאל ועומד היום בראשו. הוא היה יושב ראש אגודת הסופרים העבריים, היה עורך מאזניים וכיום עורך את כתב העת לספרות וליודאיקה מורשת ישראל. פרופסור ברטנה זכה לפרסים רבים על עבודתו המחקרית והספרותית. יצירותיו ומחקריו תורגמו ל-30 שפות. בבקשה, פרופסור ברטנה. כבוד האכסניה, כבוד הכותבת, קהל נכבד וכבודה של הספרות העברית. גם אני לא אעריך. אני אומר מספר דברים או ליתר דיוק אקרא. אם אני רוצה שתי הערות אישיות לפתיחת הדברים, הראשונה שקשריי האישיים עם זיווה הם קרובים וארוכים הרבה שנים, כחבר וכידיד אני מאחל לה הרבה שנות כתיבה ויצירה וספרים רבים. והערה שנייה, גם אני נולדתי בתל אביב, גם אני לא חוויתי את השואה. אבי הגדיל והגיע לארץ לפני השואה ללמוד כאן על הר הצופים באוניברסיטה. אבל רוב משפחתו נספתה, והילדות שלי כולה, באמת כולה, מלאה בתמונות שלו, הולך ובוכה ועומד ובוכה ויושב ובוכה וכותב ובוכה, וזה מטען. זהו. השואה גדולה מכל מסגרת. זאת הכותרת. גישתה הבסיסית של החוקרת דוקטור זיוה פלדמן בספרה ספרות השואה גם לילדים היא כי יוצר הוא מכלול אחד שלם עם גם הוא רב פנים עד כדי שימוש במספר שפות שלא כולן עולות זו עם זו בקנה אחד בהכרח. מכלול אחד שלם משמע שהביוגרפיה מטביעה חותמה על כל שכתב, בין אם באופן ישיר, בין אם באופן סמוי ומורכב. מנקודת מוצא זו היא יוצאת על המסע בזמן אל פניו של היוצר שהשתנו והלכו מילדות והלאה. כאן נקודת המוצא המרכזית של מחקריו. אולי אותה כותרת הספר אינה מדגישה. בעיקר עבודתה היא אינה עוסקת בספרות שואה מכוונת מישרים לילדים, אלא בספרות שואה שנכתבה על ידי מבוגרים שהיו פעם ילדים. בסיפורי ילדים, אותם יוצרים מבוגרים כותבים בתוך שאר יצירתם. הם רק נעזרים כדי לרמוז על חשבון השואה שלהם. מבין הארבעה היוצרים הנידונים בספרה, דני מגיס, אבא קובנר, אורי אורלב ואהרון אפלפלד, יצירות הילדים של שלושה הראשונים אינן מתארות את השואה באופן ישיר ובלתי אמצעי. ליצירות אלה אתייחס עכשיו בדבריי בקצרה.
כאמור, אין אלה יצירות ילדים המתארות באופן ישיר או סמלי, פשוט ועובר מיידית, חוויה מן הדבר הנורא ביותר שקרה לעם היהודי ועבר גם על היוצר עצמו. לכן, הנחתה היא, כדי להבין את חשבון השואה שלהם, יש למצוא את המפתחות המשליים או המפתחות הסמליים בהם משתמש היוצר בכל יצירה ויצירה מן היצירות השונות הנתונות במחקר. לנושא ספרות השואה לילדים, שתי פנים, בשתיהן עוסקת הכותבת. האחת היא איך פונה הכותב לילדים. השנייה היא מדוע פונה הכותב לילדים. התשובה לשנייה משפיעה גם על הראשונה. הכותב בו עוסקת המחברת פונה לילדים משום שהוא עצמו ילד שחווה את השואה. כי ילד שעבר את השואה הוא מסכם חשבון אישי, חיים אישי שלו ביצירות אגדיות, ביצירות ילדים, בהן השואה עשויה להופיע במוטיבים משליים או סמליים. מכאן הנחת יסוד נוספת שלה. היצירות שהיא מעלה מבוססות בצורה זו או אחרת על הזיכרון. במערכת היצירות הנידונה עובר הכותב עצמו סוג של קתרזיס, של טיהור. הוא פונה לילדים גם משום שלו עצמו יש חשבון לא סגור עם ילדותו שלו. וכאן עולה הנחת יסוד נוספת. גם לזיכרון יש שתי פנים מן הזווית שהצגתי עכשיו. ישנו הזיכרון הקולקטיבי וישנו הזיכרון האוטוביוגרפי. הזיכרון הקולקטיבי הוא אנושי ולאומי. הזיכרון האישי נובע מישרים מן החוויה, שהיא אומנם גם חוויה לאומית, ומיסודותיה הכלל אנושיים. גם היוצר וגם הקורא את יצירתו מתייחסים אל שני מקורות זיכרון אלה. את הזיכרון הקולקטיבי מכיר הקורא מתרבותו, את זו של היוצר הוא מזהה מתוך הכרתו את הביוגרפיה שלו. מסקנה ברורה שמסיקה הכותבת היא כי יש קשר אצל כל היוצרים הנידונים שהם יוצרים למבוגרים בין יצירת הילדים שלהם לבין יצירת המבוגרים. מסקנה עקיפה היא כי יצירה לילדים איננה תמיד פשוטה. יש בה תוספת עודף במרכאות שמשפיעה על יצירתם לילדים. תוספת עודף שאותה אולי הילדים לא יבינו. אולי חלק מן היצירות האלה הן יצירה לילדים למבוגרים. דוקטור פלדמן מרבה לעסוק בגנט פגיס מונוגרפית. משורר שימו הלכה לעולמה כשהיה רק בן 4. משורר שאביו נטש אותו עוד בילדותו המוקדמת, ואיתו נפגש בנערותו כשהשניים עוסקים בשתיקה הדדית, גם באשר לחוויות הקשות אותן עבר כל אחד מהם בנפרד. בשירתו השואה חוזרת מופיעה, מקין ואבל הרוצח והנרצח שחייבים להתכתב ביניהם, ואילך. שירתו לילדים, הביצה שהלכה לאיבוד, קיימת התמודדות עם הזהות. קיים אי הרצון של האני לקבל את עצמו. אפשר לראות יצירה זו גם כתוצר של הנורא שעבר פגיס באותו פרק היסטורי נורא שעבר על העם היהודי. אבל זו פרשנות סמלית מסוימת שמציע זיווה. ביצירת הילדים הוא כותב קודם כל על אני שמתקשה לקבל את עצמו. אני שרוצה להיות מישהו אחר. הפתרון שמוצאת הביצה היא העמדת פנים כדי לשרוד. אם אנחנו לא אוהבים את עצמנו, נתחפש למשהו אחר וננסה לדבוק בו. גם זה ללא אי. ובסופה נשארת הביצה סתם ביצה, במרכאות. את הייאוש מן השואה מבררת זיווה בפרשנותה לייאוש של היוצר מעצם עצמו. חוויית השואה שלו היא עוד פרק אחד באישיותו זוות אדם המתגלה בשירתו כולה. ושוב,
המסקנה אחת, אין זו ספרות שואה מכוונת לילדים, אלא ספרות שנכתבה על ידי מבוגר שהיה פעם ילד. ביצירות לילדים, אותם יוצרים מבוגרים אלה, כותבים בתוך שאר יצירתם, הם נעזרים כדי לרמוז על חשבון השואה שלהם, שהוא בעצם החשבון הקיומי של כלל יצירתם. אגב, אני אשתדל לקצר. היוצר שיצירתו עומדת במרכז הספר בעיניי הוא אבא קובנר. ככזה, אם היא אותו אדם שהביוגרפיה שלו שלובה ללא הפרד בשואה שעבר פניו אל העתיד הלאומי, הציוני. קובנר היה ועודנו אחת מן הדמויות שסיפורם האישי משולב בשואה וגם אחד ממשורי השואה והתקומה. וכך יצירתו לילדים, אומרת זיווה, מביעה גם את כיוון פניו אל העתיד. ספרי אבא קובנר לילדים, שלושה, שכל אחד מהם מתייחס ליוצרים מסוג אחר, בני אדם, בעלי חיים, יצורים מיתיים. מצד אחד, ביצירת הילדים של קובנר, וכאן מהם מקמות שיריות, נושא השואה נסתר מאחורי סיפור האגדה לילדים. מצד שני, כותבת זיווה, היצירה לילדים מבטאת ביתר חדות את הזיכרונות האוטוביוגרפיים בעזרת לייט מוטיבים שבמכלול. את לייט המוטיבים האלה ואת מפתח הפרשנות שלהם היא יוצאת לזהות ולפרש במחקרה. מסע אל ארץ המילים הוא הראשון שבין ספרי קובנר לילדים. כבר כאן ניכר הקושי שבאפיון הקורא, שצריך להבין קשרים והקשרים שאולי הילדים אליהם מכוונת יצירה זו שמכונה בין השאר פואמון, פואמה בלשון הקטנה, לא יזהו ולא יבינו. בין אם מדובר כאן באותן כבד אותיות בהן נברא העולם, בין אם מדובר ברכבת שעבור ילדים היא כלי מסע מרתק, אבל בעבור מי שעבר את מאורעות השואה היא משהו לגמרי אחר, כלי נורא אל המוות. כי דבריה של זיווה, ואני מצטט, עמוד 178, ניתן אף לומר שזו רכבת עם ישראל, הקשור לאותיותיו, והוא בדרכו לשמד. ואולי מדובר בדו-קוטביות, בדרך מן המחנות, מן המוות, אל הגאולה, לצד הדרך הבלתי נשכחת, אל המחנות, אל המוות. דבורה גילולה, בדבריה על קובנר, ביום השנה לפטירתו, אומרת כך: המספר אינו מניח לילד לבנות לעצמו עולם דמיון ילדותי ומצומצם, אלא הוא בונה עבורו עולם המעניין את המחבר עצמו. כך נוצרת מתיחות מסוימת, או אפילו טשטוש גבולות, בין הגיבור שעיצב המחבר לבין המחבר עצמו. הפולש אל תוך הסיפור ומפתח בו דמיונות משלו עם אוצר מילים של איש מבוגר על משקעי התרבות שבהם. ואני חוזר ושואל את עצמי, האם באמת יבין הילד את מכלול הסמלים האלה שצריך משקע היסטורי, תרבותי, די רחב כדי להבין אותם? ואינני יודע לענות. ספרו השני, משהו על לוויתנים. ראשית, זיווה מניחה שהמפתח של הפרשנות המחבר את הסיפור האגדי על הלוויתנים אל השואה אכן מסתתר ביצירה. כך היא כותבת על משהו על לוויתנים. יש כאן שתי רמות עיצוב אסתטיות. האחת, לילדים, כפשט. והשנייה, לרמת חשיבה גבוהה ומופשטת יותר, כדרש. וממשיכה, ציטטתי מעמוד 148, וממשיכה. ניתן להבין, שוב ציטוט, יצירה מורכבת זו כאליגוריה לעם ישראל ולתקומתו. היהודים אשר חיו בארצות אירופה היו במרכאות קטנים ושקופים. כך הלוויתנים מתחילים ביצירתו של קובנר, קטנים ושקופים. הם לא נחשבו ככל האדם, הם נטבחו והם נרצחו. הדגים היו מפוחדים והתחבאו במעמקים, עד שגדלו והתעצמו. המרחב העלילתי שבחר המספר הוא של תאומות הים. מן המעמקים אשר בים
בים ניתן ליצור סימבוליקה למחשבות עמוקות, זיכרונות ותת מודע. הים מכסה על מצולות רבות ותאומות של לא מודע קולקטיבי. מכאן היא ממשיכה בדיון במים, בדג, ובעיקר בלוויתן, במקורות היהודיים שלו ובמיתולוגיות שונות. הוא מנסה להראות, בעיקר מתוך הסמכות על מינוח יונגיאני, כיצד עלילת היצירה ודמויותיה מתכתבת עם ארכיטיפים דומים בספרות העולם מאז ומעולם. יצירה זו של קובנר אל ילדים איננה אלא מפתח ארכיטיפים בהם הוא נעזר כדי להתמודד עם זיכרונותיו, עם הביוגרפיה שלו. ומה אם כן שונה יצירתו זו לילדים משיריו למבוגרים? מה היא מוסיפה עליהם? תשובתה של זיווה מעניינת. העלילה לילדים היא ראייה קדימה יותר מהיצירה למבוגרים. כך למשל, מה שביצירה למבוגרים מוצג כדילמה אצל קובנר, מוצג ביצירתו לילדים כפתרון. ביצירה למבוגרים הניצולים מרגישים לעתים רגשי אשם. רגשי אשם על כך שהם ניצלו וקרוביהם נספו, למשל, כאילו בגדו בהם. ואילו ביצירה לילדים, הדגים בוחרים להעביר את כל הכוחות לישות אחת מתוכם, הכל מועבר לאחד שנבחר, והוא ייצגם, שוב, ייצוג יונגיאני, בעתיד, באותו, בו אותו אחד, אותו לוויתן אחד, יגדל וינצח. הנסיך והנסיכה בעולם הלוויתנים ניצלים וגדלים ורבים ופרים. ועכשיו אני מצטט, וכל פעם שאחד מהם נזכר באבות אבותיו שלא ישובו עוד, מזנק מקרבו סילון אדיר, שרק מי שאת שפת הלוויתנים לא מכיר, חושב בטעות שזה סגנון מים מלוכים, ולא דמעות הפורצות לזכר אביו ואימו, ואחיו ואחיותיו, שנתנו את כוחם, את אהבתם ואת נפשם, כדי שהוא יוכל לחיות ולהיות מלך הימים לכל הדורות. אני אקצר, תסכם. שום דבר שקשור בתולדות היהודים איננו פשוט. לסיכום קצר אפשר לומר כי השואה גדולה מכל מסגרת. היא לא נמצאת בסיפור הילדים כשלעצמו, אלא ברוח התקופה, בסמלים, במערכת המוטיבים והפרשנויות. אצל כל יוצר מהיוצרים הנידונים כאן, היא בכל מכלול חייו, הפיזיים והרוחניים. השואה היא צרבת אש של הגורל, שאבהקיה, אומרת דוקטור זיווה פלדמן, מטילים צללים גם בספרות ילדים שכתב מי שחווה אותה, אם מסתכלים על ספרות הילדים שלו כשהיא משולבת בתמונת יצירתו כולה. תודה.
תודה רבה לטריו אפלה על הביצועים הנפלאים האלה. תשאירו כרטיס ביקור, אני רוצה להזמין אתכם גם להשקה של הספר שלי. עכשיו אני רוצה להזמין לבמה המשוררת, את המשוררת רבקה בסמן בן חיים, שתקריא לנו שיר שנכתב בהשראת השואה, הפרידה מאח קטן ביידיש ובעברית. בבקשה. איבדתי את אחי אללה בן השמונה כשהפריד בינינו בכניסה למחנה כפייה בקייזרוואל. השיר בעצם כתבתי עם אללה, אל אללה ואל עצמי. אני זכור. אני אקרא לכם קודם במקור ביידיש ואחר כך בתרגומו של בני מאיר לעברית. Mein Bruder überliebter, entläufen lo mir schnell, entläufen mit besiegter von der besiegter Welt und mitnehmen die Blicken wie Brini mehr im Feld, verblieben Pust und Truppen, in der verbrennter Welt und mitnehmen die Klangen wie glöckelige Schof in Welt, wo sie ist vergangen, der Unheil und der Sof. Leare. Achi, ahuv libi, maher elai, nivrach, נהיה לא מנוצחים בעולם המנוצח, ואת המבטים ניקח כבעירות ריקות, בתוך שדה נשכח, בתוך עולם שרוף. וגם צלילים שנשמעו כפעמוני כבשים ניקח, מתוך עולם שבו שקעו גם סוף, גם התחלה. תודה רבה. ועכשיו, סוף כל סוף, אני רוצה להזמין לבמה את חתנית השמחה הזאת, את מי שדרכה ושירה. ספר המקורי הזה, דוקטור זיוה פלדמן. זיוה היא מרצה, בואי שתבוא בבקשה, היא מרצה, חוקרת ספרות עברית ואומנות, עורכת כתב העת מראה לספרות מראה, מראה לספרות אומנות והגות יהודית, שיוצא לאור בחסות אוניברסיטת אריאל. תחום התמחות נוסף שלה הוא ספרות ילדים, היא מדריכה פדגוגית, בעיקר במתודיקה של הוראת ספרות הילדים, ועבדה שנים רבות במכללות בהוראת ספרות ילדים. אני לא רואה את זיוה? לא, אני לא רואה. אז אולי תעמדי שם, אני אראיין אותך מפה. ברשותך, זיוה, קיבלת המון מחמאות. עכשיו, וכנראה בצדק, אני הולך קצת לאתגר אותך, והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך היא, אני רוצה להתאפל להקדמה לספר שלך. בהקדמה את כותבת שכל אחד ואחד במדינת ישראל הוא ניצול, מאחר ומדובר בשואה, אני מניח שאני מתכוונת לניצולי שואה. עכשיו, מדוע אני נתבע לזה? כי בקשת ההתייחסויות לשואה בציבוריות הישראלית, יש גם כאלה שרואים בשואה אירוע שלא קשור אליהם כלל,
בואו נזכיר לדוגמה את האב המזרחי בסדרה זגור אימפריה, שלא מוכן לעמוד בצפירה של השואה עד שלא תהיה צפירה גם לזכר המעברות, כי הוא מרגיש שזה לא שייך לו. אז לאור זה, הטענה שלך נראית אולי טיפה קיצונית. האם את מוכנה להסביר את הטענה הזאת שלך? ברצון. קודם כל, כל ישראל ערבים זה לזה. זה דבר ראשון. עכשיו הדבר השני, הנקודה השנייה, שאילו הצורר היה מגיע לכאן, אנחנו לא היינו כולנו. ללא הבדל. כלומר, כולנו ניצולים מבחינה היסטורית. בדיוק. עכשיו, נקודה שלישית היא, כמי שאכלה בננה כשאחרים היו בשואה ורעבו ללחם, ומי שאבא שלי, למשל, השאיר את כל משפחתו שם, ואני זוכרת את הכאב שלו, אז לכל אחד מאיתנו השואה שלו. אנחנו לא יכולים להתחמק מזה. אוקיי, תודה רבה. אז השאלה השנייה שלי זה, את ילידת הארץ, ובתור שכזאת מן הסתם ספגת מערכת החינוך כמות לא מבוטלת של אידיאולוגיה של שלילת הגלות. כלומר, הרחקה, הדחקה והנמחה של כל התרבויות הפרה-ציוניות, כולל תרבות היידיש. לעומת תרבות היידיש שנדחתה על ידי השיח הציוני, השואה דווקא אומצה על ידי השיח הציוני כאירוע מכונן. ואני שואל, האם אפשר שההתעניינות שלך בשואה, בשירת השואה, היא איזושהי דרך לעקוף באופן לגיטימי את שלילת הגולה ולחזור לשורשים שלך, לשורשים של התרבות היהודית האשכנזית? אני לא חושבת שיש הבדל. הגולה הייתה אז, ואנחנו כאן עכשיו, וזה המשכיות. אם אנחנו ניקח מה שאמר רבא קובנר, והזכיר את זה אור ציון בר תנא, אז כדי שהוא יוכל לחיות ולהיות מלך הימים לכל הדורות. כלומר, מה שעשו הלוויתנים על פי אבא קובנר, הם העבירו את המסורת, לא רק את הכוחות, הם העבירו את כל מה שהם לא יכלו להביא איתם משם לכאן. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לקטוע ולומר, היה שם ויש כאן. השם הוא גם כאן, אבל ארץ אחרת. אנחנו בנינו, עשינו, הקמנו מדינה. כאן גם סבתא סורגת יכולה לסרוג מחדש את הנכדים שלה, כמו שאומר אורי אורלב. כלומר, סבתא סורגת לא רצו לקבל את הנכדים הסרוגים שלה. אמרו שם שנכדים, ילדים סרוגים לא מקובלים, לא מכובדים, ולא נתנו להם ללכת לבית הספר. אבל סבתא לקחה את המסרגות, לקחה את החוטים, לקחה את הצמר, הכניסה לסל, ועלתה לארץ אחרת שבה יקבלו תמיד את הילדים הסרוגים שלה ותסרוג אותה מחדש. לא צריך לנחש שזו הייתה למעשה החשיבה החיובית של אורלב לגבי ההגעה לארץ ישראל ולציונות, אותו דבר קובנר. כלומר, מבחינתך השואה והתרבות היהודית האשכנזית זה היינו הך. הבנתי אותך, אבל התרבות היהודית-אשכנזית לא מנוטרלת מהתרבות הלא-אשכנזית. אנחנו כולנו יצאנו לגלות וכולנו חזרנו מהגלות, וכל אחד הביא מהגלות את מה שהוא קיבל לבית אבא. ואנחנו כולנו עם אחד. לא, זה ברור, אבל כמובן יש תרבויות שונות. כן. אני לא מבדילה בין התרבות האחרת. כולנו שמרנו על הגחלת, והכחלת הגיעה לכאן, וצריך להמשיך. אוקיי, תודה. אז עכשיו שאלה אחרונה על הספר, וכמובן את תוכלי גם אחר כך להגיד מה שאת רוצה. התזה שלך בספר היא שחוויית הילדות בשואה היא חוויה מעצבת, או החוויה המעצבת של היוצרים שאת עוסקת בהם. ותתקני אותי אם אני טועה. וזיכרון ילדותם בשואה הוא זה שמשפיע באופן מכריע על יצירתם, וזה קורה גם כשהם כותבים לילדים. אבל בעצם אם נבדוק את הסופרים שאת כותבת עליהם, אז לגבי אבא קובנר, למשל השואה, היא לא חוויית ילדות. הוא היה בן 23. ואני מציינת את זה. דן פגיס ואהרון אפלפלד הם ילידי רומניה.
שזה לא ארץ שואה קלאסית, הנאצים לא פלשו לשם, היו שם רומנים. כן, מחנות השמדה, לא מחנות השמדה, מחנות עבודה. וגם אצל שניהם, בני משפחה הקרובים מאוד שרדו. אז אני חושב, יכול להיות שזאת... אני יכולה לתקן, דן פרגיס נפרד מאימו, רצחו אותה. לפני המלחמה. ממש בהתחלה, זאת אומרת, הפורעים רצחו אותה. אורי אורלב, אימו שחברת... אורי אורלב הוא היחיד שמתאים לחלוטין לפרדיגמה, כי הוא מפולין ושם היה זה. כן, והדודה שלו, היא שימצא אותו והיא שלקחה אותו ואת אחי. כן. גם אפלפלד, אפלפלד ב-1999, הוא הסתובב ביערות ונאלץ לחיות עם גנבים ועם זונות, ואלה הזיכרונות שלו, ומזה עם זה הוא הגיע לכאן. להתבגר איתם. אוקיי. אז השאלה שלי, אם אין פה איזושהי השלכה של הפרדיגמה הציונית, של שיח השואה על היצירה של היוצרים האלה. מתי שיש פרדיגמה ציונית קיימת כאן? אם ניקח את סוף היצירות של שלושתם, של ארבעתם, אז הכוונה הייתה שכאן נקים מחדש מדינה, והערת סוגריים היא, אם אנחנו לא נשמור עליה, אף אחד לא ישמור עלינו. אז מה שנשאר לנו זה לשמור את היש ולאהוב את מה שיש. אוקיי, תודה. עכשיו את מוזמנת להגיד מה שתכננת להגיד מראש. אני אפסיק להציק לך. אני לא, לא הצעק שלי, אני עמדתי בהצקות שלך. מעולה. רציתי... לפני שאני אגיד תודות, יש לי הרבה תודה בלב, רציתי לקרוא, לדבר על שני דברים, על השתיקה ועל המסע. כלומר, מה שמאפיין לספרות השואה והספרות והניצולים בכלל, זו השתיקה. ויש כאן שיר של שין שלום, שאני הבאתי אותו, וגם ציינתי אותו בספר עצמו. שבעה היו שראו. שבועה נשבעו בינם לבינם. מי מהם שיצא משם חי ויגיע אל חצר הרבי בירושלים, יפרוס כפה וזעקה לשמיים, וי! רק האחד נותר, והגיע, פמות השבת זהב, והוא יגביע כפה מעל ראשי החסידים, וימתח צוואריו בכל הורידים, לזעוק, אך הכל בחר. לשתוק. את הכאב של אבא פגיס, השקיפות והילדות שלא הייתה לו, הוא אומר כך: חמקה לילדותי ובמותה נטלה אגדותיי ורק אותי הותירה. הפך סיפור חיי לבדותה, לשב אשוב עוד לבקש דמותה, לשב אפליג תרשישה ואופירה, זהה במונותיי הזך אתה, עופרת חוכמתי שהאפירה. ואבא קובנר אומר, פחדת? שאלו. אמר, ודאי. איך יצאת משם? שאלו. ואמר, באור שיניים. אביך ואמך מתו בינתיים, הידעת? שאלו. אמר, על אליי. ומזלך עמד לך? אמרו. והוא, מתי? תמהו, תדע להסביר את עצמך? אולי. ומדוע הרחקת כל כך? הוי אמר, נדריי ועשריי, ואיך תחזור עכשיו? הדרך אלינו רק חול וחול, בין קודש לחול, אמר, בין צער לצער, וראו בלכתו איך בוער מעילו על גופו. לא נשאר לי אלא לומר תודות, ואני לא יודעת מה להתחיל, יש לי כל כך הרבה רוחב לב של תודה. קודם כל, אני אתחיל מההתחלה. קודם כל, לשני מוריי היקרים שמלווים אותי מאז שאני הגעתי לאוניברסיטה, זה פרופסור יהודה פרידלנדר ופרופסור ציון ברטנה, שממשיכים ללוות אותי פעם כמורים ופעם כחברים, והמון המון תודה לשניהם.
לכל החברים והקרובים שהגיעו, ולכל מי שטרח להגיע לכאן, ולמשפחתי הנפלאה, לנכדיי, לבעלי שכל כך תומך, ולכל אלה שכל כך תמכו ובאו, ותודה לך רמי קמחי על הרעיון, ותודה לבית לויק, ונתתי לך שתי חגלות. אז זה לבית לויק, עבודת יד שלי, וזה לך, עבודת יד שלי, ותודה. תם ונשלם, תודה רבה לכולם. תודה רבה לכל מי שאומר. רגע.